רבתן מביא שתי גמרות. הוא הביא גמרה אחת שאומרת, הכל בידי שמה מחוץ, מיראת שמיים, הפירוש, שהכל זה מהשם, אבל לבחור בין טוב לרע, זה אתה. גמרה אחרת אומרת, לולי השם עוזרו, לא יכול לו. אם השם לא עוזר לאדם נגד היצר הרע, הוא לא יכול לו. אז אומר רבתן, אני צריך הסבר. צד אחד אתה אומר לי, הכל זה מהשם, כי לולי השם עוזרו, לא יכול להתגבר גם על היצר הרע. איך אתה אומר לי, שידי שמה לבחור בין טוב לרע, זה אני. אומר רבי נתן מברסלב, תשמעו, זה תירוץ. נכון, אדם יש לו בחירה בין טוב לרע. אתה מה הבחירה שלך? תפילה. הבחירה שלך זה תפילה. במילא שתי הגמרות מסתדרות. נכון שיש לך בחירה. ואני תפילה, אומר רבי נתן, אתה יש לך תפילה, כי אין לך כלום, כי הכל זה מהשם. העבירות שלך, המזיד, השוגג, הכל זה מהשם. מה יש לך רק לצעוק, אבא תרחם עליי, תעזור לי לשמוט העיניים, תעזור לי לא לריב עם אשתי, אבא תרחם.